אל תבוא. אל תבוא עכשיו, בבקשה. יש בטלוויזיה סדרה, איך אנה את רוז'ה פגשה, וזה מותח ומרגש נורא. כבר 6 לילות לא ישנה, אני מודאגת מה קורה אצלה, איך גורלות כאן נחתכים ללא בושה, איך פעם הייתה גבר ועכשיו אישה. ומה בכלל יכול לקרות כאשר תבוא? אולי יהיו לנו סיבוב או שניים בלבבות, וכרגיל אחר כך מפח נפש, צער, תהומות, אימותים של החיים היבשושים אל מול החלומות. לכן, אל תבוא עכשיו בבקשה. אני עכשיו במתק חלומי ולא איתך.